היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. השעה עכשיו 8:18 ואני כל רגע צריכה לצאת. אז היום יש לנו יום מאוד מרגש. אני חושבת שאני אומרת את זה על כל יום. כל פעם שאני מצלמת ולוג אני מרגישה שמשהו מרגש הולך לקרות. ביום שאני לא אתרגש ממה שאני עושה, כנראה שאני אצטרך להחליף עבודה. כל עוד זה מרגש אותי לעבוד במה שאני אוהבת, זה אומר שאני נהנית, לא? אם אתם לא מתרגשים ממה שאתם עושים, אז תעשו משהו אחר כן ירגש אתכם, שתקומו בבוקר ותגידו וואו איזה כיף אני הולך לעבודה. אז בעצם בר רוזנברג חברה שלי משתתפת בתחרות של נטפליקס. כן, אני יודעת, זה מטורף. זו תחרות בינלאומית שמכל העולם אפשר להשתתף בה. מה שצריך לעשות בתחרות זה בעצם לצלם איזשהו טריילר לאיזשהו סרט שעוד לא יצא. אז היום אנחנו הולכים לצלם את הטריילר הזה. זה הולך להיות סטייל מתח. היא כבר כתבה את הטריילר, היא גם הולכת לביים את זה ולשחק בזה. גם אני הולכת לשחק בזה, ואני הולכת גם לצלם לכם ולוג מאחורי הקלעים. וגם הולכים להיות הרבה אנשים צוות אחרים. אז הטריילר צריך להיות סך הכל דקה וצריך להעלות אותו לטיק טוק ואז נטפליקס רואים את זה, ובמידה והיא תגיע לשלושת המקומות הראשונים נטפליקס הולכים להפיק מזה סרט קצר ולשדר את זה או אצלהם או בטלוויזיה. אבל גם אם היא תנצח וגם אם לא, העיקר החוויה. ביי ניקיטה. ביי. נראה לי שהגעתי. אם יש משהו שאני גרועה בו זה כיוונים. הצילומים הולכים להיות בבית מלון. אומייגאד, זה ליד הים. כמה זמן לא הייתי בים. זה המקום הנכון. תראו את מי פגשתי. שלום. תראי להם את המצלמה הענקית שלך. או יותר נכון את העדשה. העדשה זה מה שגדול. העדשה עצומה. זה גם כבד. אומייגאד, תראו את האיכות הזאת. מה תפקידך על הסט? אני באתי לצלם מאחורי הקלעים בתמונות. לא בווידאו, וגם כי אני מאוד אוהבת לבוא סתם לסטים כדי לחוות, לספוג אווירה. ניסיון. כן, רק ככה לומדים. נכון, לגמרי. הולכים לחדר. יש לי כאילו אני עם המשפחה שלי. כן, הולכים לבית מלון, ממש. אני אעשה לכם סיור, כניסה. ככה נראה חדר מקלחת. מאמן פה מרמות. שירותים. ואימא, המקלחת ענקית. מכאן יורד המים. כן, זה שקוף. אפשר לראות אותך במקלחת. כאן זה הסלון, וואו, מעוצב ממש יפה. בטלוויזיה. יש פה מקרר, מיקרוגל, בוא נשקיעו. אוו, לדי. יש לנו את החדר שינה. וואו, איזה מגניב. ומלא מראות. איזה חדר יפה. מצלמת אותי. מצלמת מאחורי הקלעים, עושה מאחורי הקלעים. תראו את הנוף מהחלון. אנחנו עכשיו מתחילים להתאפר. הנה עומר המקסים. המאפר שלנו להיום. יאללה, הילוך מהיר לאיפור. תראו איזה מסודר עומר עם כל האיפור. שלום לקטרין שבאה לצלם את המאחורי הקלעים של הסטורי. שלום לבר שעסוקה כל הזמן אז אני לא אפריע לה. תכירו את בטל, היא השחקנית שלנו. טוב, יש לנו כאן כיבוד של בוקר ולא, זה לא אמיתי. וכאן יש לנו את כל התסריט עם כל התפקידים של כולם. עכשיו אנחנו הולכים לצלם את הסצנה הראשונה. זה הלוק שאני הולכת ללבוש. בעצם אנחנו הולכים לצלם ליד הים. רוצה לספר על מה זה? או ש... אם אתם זוכרים, לפני שנה בעצם הותקף לי ערוץ יוטיוב. אמנם כאילו עברתי והחזירו את ערוץ יוטיוב הקודם שלי והכל, ואז פותחתי ערוץ חדש, אבל לא שכחתי את המקרה הזה, ואז כתבתי על זה בעצם כמו סדרה. ועכשיו יש בדיוק תחרות עם נטפליקס, ואז אמרתי, טוב, אולי בעצם ניקח את מה שכתבתי, פשוט נתרגם אותו לזה, כי זה סיפור טוב, הוא מוסס על סיפור אמיתי. הקטע של התסריט זה שפרצו לבר, לאינסטגרם כביכול, ואז הולכים לפרסם כל מיני דברים. כל מיני דברים סודיים עליה, שיש לה כאילו ב... לא עליי, על החברים שלי. כן. ודרך אגב, אנחנו הולכות לדבר באנגלית. Everything is in English. כן, בגלל שזה בינלאומי. לי קוראים קלוי, שאני ממש אוהבת את השם הזה, כי אני ממש אהבתי את קלוי מברת. ואני זוהי. בטל! בואי לסקווד שלנו. בטל, איך קוראים לך? בטל. לא, בסדרה. Hi, I'm Alexis. Alexis. Nice to meet you. אז וזהו, ואנחנו כאילו חבורת יוטיובריות.
ומצלמות סרטונים וזה, ואז פתאום בום, פרצו לה. מטורף. ואז הדרמה מתחילה, ואז אנחנו מתחילות לריב. חרבות? לא נגלה, לא נגלה. זהו. ספוילר אלרט. כן. No spoiler. אבל בוא נגיד שיש מלא דרמה בחבורה שלנו. חד מלא. אז תכוננו. אני מחכה לטריילר. בקרוב, בקולנוע, קרוב אצלכם. ישיבת תסריט. בקיצור, אז מה שקורה עכשיו, אנחנו הולכים לצלם בחוץ שתי צנות. מי שמצטלם זו אני, מיכל ומתן. אנחנו הולכות למסעדה. נמצאות שם סצנה אחת. וידאו מעלית. הילה לקחה את הלובי פה במלון ומתחילה לעשות בוק לכל מי שרוצה. ותני לנו את זה, מעולה, מהממת, יס. זאת שרון, היא הצלמת וידאו שלנו, אבל עכשיו מצלמים אותה, כי למה לא? וואו, מהמם. יואו, לפרופיל. הגענו לים, כאן נצלם. ונצלם ממש כאן, במסעדה הזאת. אז בעצם אנחנו יושבות במסעדה, ונראה לי מצלמות ולוג ליוטיוב. אז הנה המצלמת ולוגים, והנה הצלמת שלנו. בגלל שזה עולה לטיק טוק, כמו שאתם רואים, המצלמה מצלמת לאורך. זה מגניב. פעם ראשונה נראה לי שאני מצלמת משהו לאורך, כי אני רגילה ליוטיוב שמצלמים ככה, לרוחב. וככה בדיוק זה אמור להיראות. עכשיו בר מחברת אותי לנק. וואי, תשמעו את כל מה שהיא אומרת, גם אם את הולכת לשירותים, הכלת שלך שתהיה שאנחנו שומעים הכל. וואה, פתאום ישמעו אותי עושה פיפי. ואני שמה מאחוריי. לוקחת את המיקרופון ומכניסה מאחורי הגב. מכניסה מאחורי, כן. מביאה אותו לכיוון הקדמי, כן. אז את זה אני שמה פה מאחור. יס. הגדול שרואים להם את המיקרופון. צלם לך תחת? לא. הדבקתי אותו לגוף שלי. שרון שומעת אותי באוזניות. את מצלמת בדיוק את איך שהן נראות בשביל קונטיניויטי שלא יהיה פדיחות. השיער שלך זה הכי מלחיץ אותי, כי שיער, אם הוא לא בדיוק, אז זה... אז מה לעשות את זה? לא, את יכולה להחליט שזה מקדימה, זה מאחורה, ושזה יישאר ככה. אנחנו נמזור. מיכל מתחילה להצטלם עכשיו. הם בכאילו אוכלים את זה, אז הם יושבים בבית קפה וזה, ואז יש להם פה כיבוד בקטנה כמו שניתן לראות. איזה יופי. ממש הם מביאים אותך טכני עכשיו. מרימה רק את העיניים ואומרת כזה כאילו מתוך מחשבה, זה משהו שרוצה להביא לך כבר הרבה זמן. מיכל, קחי שמה, עכשיו לך להפוך, כן? עוד הכי קצה. ביי, ביי, לכי לים, לים, עוד קצת, עוד, יופי, יופי, יופי. בואו נצלם. רגע, רגע. הסאונד מפריע לך המוזיקה שיש שם, או שנגיד להם לנמיך? בנות, זה נורא מצחיק, אתם כרגע רואות איך היא נחנקה ויצא לך חול מהאף. 3, 2, 1. כן, כן, כן. אוקיי, ואת יכולה להתחיל להירגע. רגע, בואו נעשה עכשיו קאט. קמרה רדי. צחקו, ואז עוד 10 שניות את מתחילה לדבר. הם עכשיו מצלמים את הסצנה שהן מתפקות מצחוק, זו הסצנה הראשונה או השנייה. צחקות, צחקות, ואז יש איזה awkward moment. יאללה, צוחקים. איך זה נראה שעשי. You know, Zoe, I think you should find yourself another job. Can't always make online videos. קאט. אסור לנו לשתות מזה, כמו שאתם רואים, זה כבר נמס לנו. אנחנו מתות לשתות, אנחנו לא יכולות. ושל בר נראה הכי מגרה, יש לה טוט. לחיים, בוא נעשה לחיים. לחיים, וכאילו, וואו. הלוואי, שפכתי על עצמי, אומייגאד. זה בעצם מחזיר אור, ועכשיו הם מצלמים over the shoulder, מאחורי הכתף שלנו. סצנה הבאה, בים! הכלב הזה עשה מקלחת. איזה כיף, חול. סצנה הבאה הולכת להצטלם על הרקע המהמם הזה, או יותר נכון על הים. איך בא לי להיכנס, למה חם בטירוף, אבל אני לא יכולה. לא נורא, הפעם הבאה אני אבוא במיוחד לים. אולי את כן יכולה לבוא לים. לא, לא, לשנייה האמנתי לך. ואם לא היית צריכה להמשיך לצלם לה, אז היית צריכה לצלם לה, אז היית באמת שכן. אם עכשיו זה לא היה סרט, היינו קופצות. וואו, סיימנו! קדימה, גו, גו, גו! טוב, פה בעצם הן היו צריכות לרוץ, ואני עודדתי אותן לרוץ. יאללה, אפשר סוף סוף לשתות מזה.
טעים, לא התקלקל. היי, it's mine. טעים, נכון? אני בדיוק שמתי לב שהיא דומה לאנה זאת. וואי, היא דומה לעוד מישהי. תכתבו בתגובות למי אתם חושבים שהיא דומה. הדס, העוזרת במאי. תשימו לב שלי ולהדס יש כמעט את אותה חולצה. את אותה חולצה, זה לפני הכניסה של הדס, זה אחרי, ככה הכניסה שהיא זה אחרי שזה כבר דעה. יאללה, הראל מתאפר לו. תעשה לו מלא שימר, מלא מסקרה. אמא לא יודעת. זה אודם, חובה, אדום. יאללה, עוזרת במים משחקת גם. אגב, לאיזו שחקנית היא דומה? אקשן. נו, נו! נו, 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 שדידן דו את! סטופ איט, פליז, או מי גאד, נו! You're canceled, why are you talking? Why? Why did you do it? Why? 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 You're canceled! תעשה עוד אחד אחרון, שכאילו שאת ממש ממש כועסת. Zoe, you are finished! Finished! מלכה! איזה שחקנית, תותחית! אתה לא מוריד את העיניים עכשיו מהמצלמה, לא משנה מה היום. 3, 2, 1, go. Guys, I will check with my lawyer and give you an update. לא, נקי, יותר נקי. Guys, תסתכל עליי. הגיע האוכל! האוכל התקרר, אבל לא אכפת לנו כי אנחנו רעבים! חברים, השעה עכשיו 4:10, עד 4:30 אנחנו מסיימים. כן, בוקרת! יאללה, מסיבת פיצות! אז בגלל שלי ולהדס יש את אותה חולצה, חשבנו שאולי נעשה טיק טוק טרנזישן כזה של אני בהיום, ואז אני בעוד כמה שנים. עכשיו מצלמים בחדר שינה, לדי מאחורה, איזה מגניב, הנה השחקנית שלנו. איך זה לשחק באנגלית? נפלא. כן, גדות מאחורינו. ממש. או האנגלית שלנו, שלא תדעו. אנגלית מזעזעת. Very very bad. תכירו את רמי, שהיא המפיקה שלנו. היא כמעט בגילי, היא בת 24. הילה עושה לנו תמונות יפות. מה לעשות? רגע, אני לא טובה בזה. אוקיי. אני גרועה בפוזות. אני אתן לך כזה הוראות. אוקיי. תהיי בצ'יל. טובה. תזכירי להם שזה לפני צבע, לפני... אומייגאד, זה מהמם. איך הצלחת? אני כל כך גרועה בפוזות ועשית את זה מושלם. סצנה הבאה, מצלמות על המיטה. עושות עכשיו מסיבת פיג'מות, שלושתנו ביחד, בלעדיך, בלי בנים, רק בנות. אני גם רוצה. עוד מעט. אנחנו עכשיו עושות כאילו אתגר, נסו לו לצחוק. נראה לי שזה היה מעולה. נראה לי זה נשמע כמו שלוש מפלצות מחושפות. עכשיו אנחנו נגלות. אומייגאד. אומייגאד. הנה מה שצילמו, כאילו כמו סרטון ביוטיוב כזה. כולם כזה, 1, 2, 3, ואלה זה, כאילו, זה היה, זה היה. סצנה של הורדת ידיים. אקשן! 1, 2, 3, go! וואו, כמה אנשים על מיטה אחת. חוץ מזה שבטיקטוק הוא עושה את האי-אה. הוא גם יודע לעשות משהו עם העיניים, תראה לנו. אומייגאד! אימא, איך הוא עושה את זה? איך אני רווק? איך? תגידו עליי. וואו, ואחד אחרון, נראה אותך עושה את זה. לא, מה? תראי את העיניים שלי. אומייגאד! רגע, מה את יודעת? איך את עושה את זה? אני יודעת רק את זה. זהו, עד כאן, את זה. אין מתחרה. בקיצור, בן 21, מחפש את האחת, יביא לך את הפרח. נכון. וזהו, הרווק. איפה? כל היום, אבל אני ארשום לכם את המספר שלו בתיבת מידה למטה. לא, אני לא באמת ארשום. Oh yes, queen! Queen! הצלמת בוכה מהמשחק שלה! לא, יש לה פשוט רגישות. זה כי אני פשוט מדהימה. אה, כן. המסקרה נכנסה לעין. זה לא בגלל המשחק המרנין חושים שלך. רמי המפיקה היא גם זמרת, ועכשיו היא הולכת לשיר לנו. תני לנו את זה. Birds flying high. You know how I feel. The sun is gone. You know how I feel. Please, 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 please. It's a new day, it's a new life for me.
and I'm feeling good. I'm feeling so good, yeah. וואו, זה מטורף. רגע, את היית באקס פקטור או במשהו? למה לא? תגידו לה עכשיו בתגובות ללכת לתוכנית שירה, אני לא יודעת מה, מה יש עכשיו הכוכב הבא? כאילו את ברמה של זמרת על חלל. תודה, זה כיף. את תלכי? יש מצב, מה אתם אומרים? אני אומרת שכן. סצנה אחרונה להיום. אם אתם רואים הצבעים מאוד אפלים, חיוורים כאלה, וזה בגלל שבר בעריכה היא בעצם תוסיף לזה צבעים. ורק בעריכה בעצם יראות את הצבעים האמיתיים. אקשן! I just want to know, what did you do last night? I was editing my vlog. Are you sure? ייי, סיימתי! סיימנו את הצילומים לטריילר ועכשיו אנחנו מקפלים הכל. מחר יש עוד יום צילומים, נכון בר? ואני לא הולכת להיות, כי מחר אין לי שום טייק לצלם. יהיו מחר שחקנים אחרים. מחר ההאקר, מי שבעצם פרץ לבר, הולך להצטלם. אני לא אגיד לכם מי ממו, אבל זה מאוד מעניין בתסריט. אני לא אעשה ספוילרים. היה לי כיף, ואיך אומרים, הזמן טס כשנהנים. היה לי ממש קשה לדבר באנגלית. איזה משפטים מוזרים היו לי. I was editing my vlog, what do you mean girl? Like seriously? סתם, זה לא היה הטקסט שלי. אפרופו נטפליקס, תכתבו לי בתגובות המלצות לסדרות, סרטים בנטפליקס. אני בדיוק מחפשת דברים מצחיקים שהם לא יותר מדי כבדים. ביי ביי, סט צילום. ביי ביי, לוקיישן. וואו, כמה דברים אני מחזיקה. Let's go. יאללה. באנו בבוקר למלון, יצאנו בלילה. האמת שאין פה אף אחד במלון. ריק כאן. עכשיו, כשזה ככה כאילו ריק, אפשר לצלם סרט דוגמה. בואו נעשה פעם הבאה טריילר אימה. אז אני הגעתי הביתה, והאירוניה שאנחנו בדיוק רואים נטפליקס, ובדיוק ניקיטה פתח את הבן אנד ג'ריז נטפליקס. לא פרסומת לנטפליקס, הלוואי וכן. אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ואם כן אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו גלידה, תפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הסרטון. פינת הדבר הטוב, הפעם של תמר סלע, שמחר יש לה יום הולדת, אז מלא מלא מזל טוב. מזל טוב. ו אל תשכחו לחייך. ביוש.